צורכים דף קוף ב'. למדנו בעמוד הקודם מחלוקת בין רב חיסדה לרב שישס. רב חיסדה אומר שהיסוד שאנחנו יודעים שאדם שמשנה מקום צריך לברך זה רק במקרה שהוא שתה דבר או אכל דבר שלא צריך לברך עליו ברכה אחרונה באותו מקום שהוא אכל. אבל אדם שאכל דבר שצריך לברך עליו ברכה אחרונה באותו מקום שהוא אכל, למשל המויצי לחם, לחם, אפילו שהוא קם והלך למקום אחר, כיוון שהוא עדיין חייב לחזור לאותו מקום לברך ברכה אחרונה, הוא עוד לא סילק את עצמו מהאכילה הראשונה, והוא ילך למקום שני, הוא ימשיך לאכול שם בלי לברך ברכה ראשונה. ורב שישס חלק ואמר, אחד זה ואחד זה צריך לברך. והקשנו על רב חיסדה מברייתא. נחזור לקרוא את זה מיטווה. בני חבורה שהיו מסובים לשתות, ועקרו רגליהן. הגמרא עוד מעט תדייק, מזה שכתוב עקרו רגליהן, משמע שכיוון שבא להם פתאום סיבה מיוחדת לצאת לקראת חתן או לקראת כלה, אבל בלי זה הם לא היו יכולים ללכת, הם היו צריכים להישאר ולברך ברכה אחרונה. זאת אומרת שהם עסוקים פה בדבר, באכילה של דבר שטעון ברכה במקומו. כשהם חוזרים אין טעונים ברכה לכתחילה. במה דברים אמורים שהניחו שם זקן או חולה שלא קם לקראת החתן או הקלה? אז אם כן, הם לא עזבו את מקומם לגמרי, אבל לא הניחו שם לא זקן ולא חולה. כשהם יוצאים טעונים ברכה למפרע, כשהם חוזרים טעונים ברכה חדשה, ברכה לכתחילה. אז כל שכן כשהם אוכלים במקום אחר, מי דקטן יקרו רגליהם מכלל בדברים הטעונים ברכה לאחריהם במקום מה הם מסכינן, אחרת לא היה מתאים לשון עקירה, אלא הם עזבו את המקום. ומה אתה מדייק? למה הם לא צריכים לברך דווקא בגלל תאמה דהיניחו שם זקן או חולה? וכשהם יוצאים נתונים ברכה למפרע, וכשהם חוזרים נתונים ברכה לכתחילה, אבל לא הניחו שם זקן או חולה. כשהם יוצאים טעונים ברכה למפרע, וכשהם חוזרים טעונים ברכה לכתחילה, קשה לרב חיסדה. אומר רב נחמן בר יצחק, באמת הברייתא הזאת היא לא כמו רב חיסדה, אבל תדע לך, מן תנא הקירות רב יהודה, אבל חכמים חולקים על רב יהודה. דתניא חברים שהיו מסובין ועקרו רגליהם ללך לבית הכנסת או לבית המדרש, אז גם כאן כתוב את המילה עקרו. כשהם יוצאים אין טעונים ברכה למפרע, וכשהם חוזרים אין טעונים ברכה לכתחילה. אמר רבי יהודו, במה דברים אמורים? תמיד יש לנו קל שכשרבי יהודה בא ואומר במה דברים אמורים, הוא בא לחלוק. כשהוא אומר אי מתי, הוא בא לפרש, אבל פה הוא חולק. אומר רבי יהודה, במה דברים אמורים בזמן שהניחו שם מקצת חברים? מזכיר את מה שאמרנו מקודם, שהניחו שם זקן או חולה. אבל לא הניחו שם מקצת חברים, כשהם יוצאים טעונים ברכה למפרע, כשהם חוזרים טעונים ברכה לכתחילה. אם כן, יוצא שיש לנו פה מחלוקת תנאים מפורשת, שחכמים סוברים כמו רב חיסדה, שברגע ש הם קבעו על דבר שטעון ברכה במקומו, אפילו שהם מקרו במקומם, הם עדיין לא צריכים לברך ברכה אחרונה, הם יכולים להמשיך ולאכול, עוד לא ביטלו את הקביעות. ולכן כשיגיעו למקום חדש או כשיחזרו לאותו מקום, לא יצטרכו מחדש ברכה ראשונה. התנא רב יהודה הוא סובר כמו רב שישס. טוב, מדייק את הגמרא דיוק אחר. אלא תאמה לבדברים הטעונים ברכה לאחריהם במקומן, אז אני אומר לכשהם יוצאים אין טעונים ברכה למפרע, וכשהם חוזרים אין טעונים ברכה לכתחילה. אבל משמע שאם זה סתם דברים, למשל שתו מים, משהו כזה שלא צריך ברכה דווקא במקומו, אבל דברים שאין טעונים ברכה לאחריהם במקומן, פירות, אפילו לרבנן,
כשהם יוצאים טעונים ברכה למפרע, וכשהם חוזרים טעונים ברכה לכתחילה. לכאורה כתוב כאן מפורש שמי שמשנה מקום חייב ברכה חדשה. לאמת אהבת יופתד רבי יוחנן, שרבי יוחנן אמר בסוף קוף א' עמוד א' למטה, רבי יוחנן אמר שמי שמשנה מקום לא צריך לברך מחדש הגפן. אומרת הגמרא, למה אתה מקשה על רבי יוחנן ולמה יוסבין אחד הזימנה? כבר הקשבת על רבי יוחנן פעם אחת בראש עמוד ב', אמרת שהמת ושינוי מקום צריך לברך. אומרת הגמרא, בכל אופן נעימה מאוד נעימה תאבת יובטה. אם יבוא מחר מישהו ותרץ את הקושיה שקשנו שם, האם נגיד שגם מפה קשה על רבי יוחנן? עונה הגמרא, לא. אמר לך רבי יוחנן, אני אתרץ שהוא הדין, ואפילו דברים שאין טעונים ברכה לאחרי ממקומם, אפילו ברכה, אפילו דבר שאתה יכול להמשיך את הברכה האחרונה שלו במקום אחר, נמי אין צריכים לברך ברכה חדשה, כי כל שינוי מקום לא מחייב ברכה חדשה לדעתו של רבי יוחנן. ועד הקטני עקרו רגליהם, שמשמע שמדובר בדברים כאלה שהם צריכים לחזור ולברך במקומם, להודיעך כוחו לרב יהודה, שהוא מחמיר לאפילו דברים שטעונים ברכה לאחריהם במקומם, לא צריכים לברך רק בגלל תעמד הניחו מקצת חברים. אבל לא הניחו מקצת חברים כשהם יוצאים טעונים ברכה למפרע, כשהם חוזרים טעונים ברכה לכתחיל. זאת אומרת, גם רבי יוחנן מסכים שרב יהודה לא סובר כך. רבי יהודה סובר ששינוי מקום צריך ברכה, אבל בדעת חכמים אין הוכחה. יכול להיות שהם סוברים שכל ברכה, אפילו לא ברכה שקובעת, אם אדם עובר למקום אחר לא יצטרך לברך שוב. תניה כבוסי דרב חסדא, חברים שהיו מסובים לשתות יין ועקרו רגליהם וחזרו, אין צריכים לברך. למה? כיוון שיין זה דבר שצריכים, שכשקובעים עליו סעודה צריך לחזור ולברך במקומו. תונו רבונו, בני חבורה שהיו מסובין וקידש עליהן היום, נכנס שבת, מביאים לו כוס של יין ואומר עליו קדושת היום, כמו שלמד, ושני אומר עליו ברכת המזון דברי רבי יהודה, כמו שלמדנו בתחילת הפרק, שכשמגיע חשיכה צריך להפסיק את הסעודה, לפרוץ מפה ולקדש. רבי יוסי אומר, אוכל והולך עד שתחשב. עד שתחשך הכוונה, אפילו אחרי שחשיכה, מי שתחשך. גמרו, סיימו את הסעודה, אז הייתי חושב, אפילו רבי יוסי שאמר שאפשר לאכול, אוקיי, אבל ברגע שגמרו לאכול, מיד יעשו קידוש? לא. כוס ראשון מברך עליו ברכת המזון, והשני אומר עליו קדושת היום. עד כאן הברייתא. שואלת הגמרא, מהי? למה צריך שתי כוסות? ונמרינו לתרוויו אחדה כוסה. אז הרשב"ם אומר שהקושיה היא רק לפי רבי יוסי ולא לפי רבי יהודה. לפי רבי יהודה שצריכים להפסיק את הסעודה, אז ברכת המזון זה עניין אחד וקידוש זה עניין חדש. אבל לפי רבי יוסי שאפשר להמשיך את הסעודה ולסיים ולעשות ברכת המזון וקידוש, תעשה את שתיהם על אותו כוס. אומר אבון אומר רב שישס, אין אומרים שתי קדושות על כוס אחד. מה הייתה? מה אמר רב נחמן בר יצחק? לפי שאין עושים מצוות חבילות חבילות. כשאתה מאמיס על כוס אחת שתי קדושות, זה נראה כמו מסע שאתה מחפש כבר להתפטר ממנו, אתה יאללה מוריד את כל הברכות על כוס אחת, לכן תחלק את זה לשתי כוסות. אומרת הגמרא, ולא? לא עושים שתי מצוות על כוס אחת? והתניא, הנכנס לביתו במוצאי שבת, מברך על היין, ועל המאור, ועל הבשמים. הברייתא הזאת זה כשיטתם של בית שמאי, שקודם כל יין, קודם כל מאור, ואחר כך בשמים. ואחר כך אומר הבדלה על הכוס. אנחנו היום נוקטים
שיין בסמים ומאור, אחר כך הבדלה. טוב, ואם כשהוא אוכל סעודה שלישית והולך לברר ברכת המזון, אין לה אלא כוס אחד, מניחו לאחר המזון, משלשלן כולן לאחריו. משלשלן זה לשון שלשלת, שרשרת כזו, שהוא מחבר את כל הברכות על אותו כוס, גם את ברכת המזון וגם את כל הסדר של ההבדלה. אז אתה רואה בפורש שעושים גם ברכת המזון וגם הבדלה על כוס אחת. עונה הגמרא, אין לו שייני, מה לעשות, אין לו שתי כוסות, אין ברירה, יעשה את שתיהם על כוס אחת. שואלת הגמרא, והיום טוב שחל להיות אחר השבת, שבדרך כלל היטלה יש לאדם בביתו יין, למה יש לו יין? אם זה בליל הסדר אז יש לו ארבע כוסות של יין. ותוספות מוסיפים שסתם אדם בדרך כלל שנכנס לו יום טוב הוא מאורגן, יש לו מספיק יין בבית. ואמר רב יקנה, מה זה יקנה? יקנה זה ראשי תיבות של הברכות שאנחנו עושים. הוא עכשיו בליל היום טוב, שזה גם מוצאי שבת, צריך לעשות גם הבדלה וגם קידוש. אז הוא עושה ברכת היין, אחר כך קידוש של היום, של היום טוב החדש, אחר כך נר ואחר כך הבדלה. עוד מעט נבהר למה בזה הסדר. בכל אופן אתה רואה שעושה קידוש והבדלה על כוס אחת. אמרה, מדלא אמר זמן, מזה שרב לא ציין כאן מתי מברכים ברכת שהחיינו, שזה ברכת הזמן, משמע מכלל זה בשביעי של פסח עסקינה, שזה החג האחרון של פסח, דכל מדעה וליחיל לי, כבר נגמר לו כל היין בבית, נשאר לו רק כוס אחת. ולכן ליטלי, שואלת הגמרא, והיום טוב ראשון דהיטלי, ואמר אביי יקזנה, ורוב אמר יקנה אז. הזין שהוספנו כאן זה ברכת הזמן. אז נחלקו אביי ורוב, ומתי אומרים את ברכת הזמן? רוב אומר, אפילו שהוא צירף פה קידוש והבדלה, זמן אנחנו רגילים לברך בסוף כל הברכות, אז כך גם פה אחרי ההבדלה. אביי אומר לא, את הזמן עושים אחרי הקידוש. אז לכן יין קידוש זמן, ורק אחר כך נר והבדלה. בכל אופן לענייננו, מזה שמברכים זמן, סימן שמדברים ביום טוב ראשון שיש לו ארבע כוסות, אז שיחלק את הקידוש והבדלה לשתי כוסות. עונה הגמרא, אלא הבדלה וקידוש חד המילתאי, זה עניין אחד, זה שניהם בגלל קדושת היום טוב. ויותר מזה, בהבדלה עצמה שהוא מבדיל ומזכיר את קדושת היום טוב, איך אומר, בין קודש לקודש הבדלת. אבל ברכת המזון וקידוש תרי מילנינו, הם לא קשורים בכך אחד לשני. שם אני אומר, אין עושים מצוות חבילות חבילות, וצריכים לחלק אותם לשתי כוסות נפרדות. עד כאן דף קוף ב'.